אמא, עכשיו אנחנו לקראת מלחמה באיראן. כן. תספרי לנו קצת על איראן, איפה הייתם גרים אני שם? אגיד לך את האמת, אני לא זוכרת כלום מאיראן, כי הייתי קטנה. בת כמה עלית לארץ? אני הייתי בת 4 שהייתי שם. 4? באיזה גן היית שם? לא הייתי בגן, הייתי בבית. בגן חורש. אין, לא היו... חרמש אפסי. היו עושים לנו כל מסבזי בבית, והיינו אוכלים בבית, ושותים בבית, ואין... היינו גרים עם ערבים. הערבים היו חברים טובים עם אמא שלי, שבאנו לארץ, ישבו ובכו, אל תלכו, אל תלכו. אמא שלי אמרה, לא, אנחנו הולכים וזהו. מה שהיה לנו, השארנו להם. אבא שלי ואמא שלי באו למזוודה, עם בגדים, וזהו. לא באנו עם כלום. איפה הייתם גרים בפרס? בקרמשן. חרמשן? קרמשן. מה זה, עיר גדולה? עיר גדולה. יפה גם דווקא? כן. כן, מראים את זה בטלוויזיה, אני נורא אני מחכה, אני מתמוגגת. כן? שיהיה, אפילו אני על כיסא גלגלים אני אטוס. תגידי, את רוצה להגיד משהו בפרסית לעם האיראני? هرچی فارسی همون جان ما خیلی خوشمان میاد از شما خیال نکنین ان اسرائیل خوششان میاد شما خیلی خیلی خوششان میاد اول ما میخوایم جنگ نکنین جنگ بکنین خوب نیست خوشمان میاد شما بیاین ان اسرائیل ما میایم برای پرست מי מכהן להם? כאילו היא סתם מלך המוח. מחרטטת בחייך, אתה לא מבין אותה. לא מחרטטת. מה מחרטטת? אני מדברת פרסית. אבל לא פרסית טהורה. הם בכלל לא מבינים אותה. תגיד, תשמיע. אבא, מה, היא מחרטטת? אוי, אני מוחה. חיילי, חיילוכו, חייליתי, חיילתו. שמת את מתחרטטת את זה? לא, באמת שלא. לא חרטטתי. אמרתי להם, אנחנו אוהבים אתכם. ואני רציתי תאהבו להתגאות אותנו, בך. ואנחנו אוהבים אתכם. תבואו לישראל, אנחנו נבוא לפרס. יהיה לנו כיף יחד. איזה יופי. כן. שירי, משהו במרוקאית? לעם במרוקו. أنا ملحق. أنا ملحق. بالمروكو.